היסוד הוא, רבותיי, באמת, עם העיניים שלי פקוחות, ואני מבין כי, תשמע, ריבונו של עולם, אני לא יודע לדבר. מה אומר הקדוש ברוך הוא? בואי נע, אני אומר שאני לא יודע לדבר, למה אתה לא מאמין לי? מה אומר הבורא? אל תאמר נער אנוכי. כי על כל השירה שלך תלך, ואת כל השירה צווקה, תדבר. אני מכניס לך מילים בפה. הנה, נגעתי לך בפה, סע. מישהו חושב שבאמת הוא יכול להגיד? למה אתם חושבים שאני חושב לרגע שאני יכול להגיד מילה אחת שאני מדבר עכשיו? אני יכול להגיד לכם? לא יכול. לא יכול להגיד אפילו מילה אחת. אני לא יכול להגיד. אמרתי לכם, בן אדם שמדבר, אז צריך לדעת שזה לא אתה מדבר. הקדוש ברוך הוא נתן לך זכות, שיהיה לך כוח להגיד כמה מילים לחזק את בני ישראל. תגיד לו תודה. לבוא להתגאות בזה, אוי ואבוי. אמרתי, תארו לעצמכם שאחרי שאני אסיים לדבר, פתאום תראו את המיקרופון הזה עולה באוויר. חבר'ה, איך היה השיעור שלי? איך אני חזק, אה? חתיכת טמבל, מיקרופון דפוק, חתיכת פח, פלסטיק, מתכת. מה אתה עם בטריה בפנים? אתה יכול להגיד שיעור? עליך נאמר אלו דברים שאין להם שיעור. מי אמר שיעור? הרב. רבותיי, ותדעו לכם, אני כמו מיקרופון. מי אמר שיעור? השם אומר שיעור. הוא מכניס בפה וזה מבא. זהו, אנחנו לא עושים כלום. אנחנו רק מרים רצון, מגלים רצון, יהיה רעבה, יהיה רצון. איש רצון, בוף! רצון זה אותיות צינור, נפתח השפע, יאללה, דבר. אני יכול לדבר? אני לא יכול, אז, דרך אגב, זה, ההפטרה הזאת דברי רמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות בארץ בנימין, זו ההפטרה של הבר מצווה שלי. חשבתי לעצמי, גם אני, שהתחלתי לדבר, אמרתי, רבונו שלום, נער אנוכי, לא ידעתי לדבר. איך אני אדבר? אני יכול לדבר? התחלתי ללכת לתת דרשות בבתי כנסת בגיל 17, בין מנחה לערבית. למה ראיתי מתבטלים, כאב לי. אמרתי, בוא נתחיל לדבר, מה אני יודע? מה, יצא, יצא. ולאט לאט, בתי כנסת, בעוד בית כנסת, בניתי שיעור בית כנסת אחד, ראיתי יושב, עברתי לבית כנסת אחר. יושב, עברתי לבית כנסת אחר. ככה עברתי בפרדס, קצתי סיבור. אחר כך עשיתי את זה ביהוד. ולאט לאט, פתאום פתחתי שיעור ביהוד. תראו מה נהיה מזה היום. אני ביהוד פתחתי את השיעור שלי לפני 20 שנה. הייתי ילד. אני אומר לאנשים, צ'חצ'חים, כל אחד קשה. כל אחד בא לי מעושן, דג מעושן, דג מלוח, כל אחד בא לי. יום אחד אמרתי למישהו, אתה רוצה לבוא לשיעור? היה לי, זוז, זוז, אתה מסתיר לי, אתה מתאים לי המנורה הזאת. אמרתי, וואה, עלינה, זה עבאמים יש פה, השם יצילנו, פחד ימי, מתאים לו המנורה. אמר לי, זוז, אתה מסתיר. אמרתי, אולי הוא נטען עכשיו, זה, איך תדע? אולי זה סולרי, הוא מקבל את העינה והסתרתי לו, השם ירחם. עשיתי לו ניתוק בר מינן. זה ממש, כמעט הרגתי את נשמתו. זוז, מתאים לי המנורה. מה זה מתאים לי? הבאתי זה. לך תדע איזה תיקוני הקטורת לקח, מסכן. עף לו הגולגולת, מתאים לו המנורה. מה בא לו עכשיו איזה דוס מבלבל אותו? זוז, זוז. הייתי דופק בדלתות של אנשים, שתבינו. שיעור ביהוד שפתחתי אותו. דלתות של אנשים, הייתי דופק ביהוד. עובר דלת, בן אדם, נשוי, עם 4 ילדים בבית, דופק דלתות. סלח לי, אתה יכול לבוא לשיעור? לא יכול לעזאזל. לא דופק כדי לקחת תרומה, בוא לשיעור. תפסתי אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. היו באים 2 לשיעור ביום שלישי, 3, 4. זה היה כמו לוטו. 1, 2, 3, X. פעמים הייתי נותן שיעור לעצמי. ככה התחיל השיעור ביהוד. אף אחד לא האמין לי. כל מי שבא לשם אמר לי, רבנים, רבנים, מלא. אמרו לי, בעיר הזאת, אין לך סיכוי, חבל. לך למקום אחר. המקום הזה מת. אמרתי להם, אני דווקא במקום המת רוצה להתאמץ. פה יושב כיוויתיה. 5, 6, 10. אני זוכר שהייתי מספר בכולל, בואי נה, אתמול אמרנו קדיש, אחרי השיעור היה 10. 15, 20, 100, 150. היה מישהו שהתחיל איתי את השיעורים. הוא לא היה 10 שנים. היה לפני 20 שנה, 10 שנים לא היה. לפני 10 שנים הגיע עוד פעם. הוא היה בטוח שיש שם המדבר שממה. הוא רואה מלא מכוניות וזה. הוא עולה למעלה. הוא רואה אותי. הרב זר, מה יוני? אמרתי לו, איפה אתה? אמרתי לו, 10 שנים עברו. אמר לי, מה יש פה היום עצרת? אמרתי לו, איזה עצרת? יום שלישי. מה זה מה יום שלישי? אז מה יש ביום שלישי? פתאום הוא לא, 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 אל תעבוד עליי. אתה רוצה להגיד לי שזה מהיום שלישי ההוא של אז? אמרתי לו, כן, גם למרות שאתה לא הגעת, המשכנו, אני מצטער. ממש מצטער, אבל... בואי נה,
אני מוריד בפניך את הכובע, בואי נעיזיק, זה לא יכול להיות. אמר לי, מה, היה איזה משהו מיוחד? אמרתי לו, לא, יום שלישי, כל השבוע ככה. הוא רואה, כל ההר מכוסה מכוניות, מפוצץ בפנים אנשים, הוא השתגע. אמרתי לו, זה כוחה של התמדה, סוף יותר. לא ויתרתי, לא הרפאתי. להמשיך, להמשיך, ומשם זה עבר לכאן, ומכאן זה עבר לאור יהודה, לקריית אונו, מקריית אונו לראש העין, ושיעורים בשבת, ובן פורת יוסף, במשך השבוע זה אלפים של אנשים עוברים דרך תחת היד בשיעורים. נו מה? זה לא זכות? משתבח שבו לעד, אומר לכם את האמת, לא רוצה גן עדן על זה, זה הגן עדן שלי פה. מה אני צריך גן עדן? יש גן עדן יותר גדול מלשמח את מי שאמר והיה העולם, שיש פה יהודי אחד הלך הביתה היום מניח תפילין. יהודי ויהודיה אחת רבו בבית, ואני זה שזכיתי לגשר ביניהם, והם היום הם מחייכים ולא מצערים את מי שאמר והיה העולם. מזבח מוריד דמעות על יהודי שחס ושלום מגרש אשתו. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה מה שאכפת לי. עולם הזה, עולם הבא. צריך להיות אכפת דבר אחד. אבא שבשמיים נתן לי פה, בשביל מה? נתת לי פה כדי לשבח אותך. נתת לי פה כדי לדבר, לקרב ולא לרחק. עוד יהודי ועוד יהודי, עוד יהודיה ועוד יהודיה, הם יבינו מה התכלית שלהם בעולם הזה.